תחילת התפילה בשמחת תורה, אנחנו מתחילים עם המזמור למנצח על השמינית. המזמור הזה כתוב, הושיע השם כי גמר חסיד, כי פסו אמונים מבני אדם. כתוב, המדרש אומר שמשה רבנו נפטר, יהושע בן נון היה בוכה. היה אומר, הושיע השם כי גמר חסיד, כי פסו אמונים מבני אדם. מה זה אמונים? אמונים זה משה רבנו. משה רבנו נאמר עליו, הקדוש ברוך הוא קרא לו, בכל ביתי נאמנו. אז לכן אנחנו אומרים את המזמור הזה למנצח על השמינית, שזה כנגד יום שמיני עצרת. בלילה הראשון אנחנו מברכים ברכת, זאת אומרת בלילה של שמיני עצרת אנחנו מברכים בקידוש ברכת שהחיינו. למה מברכים ברכת שהחיינו? כי אין שייכות בין החג הזה של שמיני עצרת לבין חג הסוכות. הגמרא אומרת שמיני עצרת רגל בפני עצמו. זה חג בפני עצמו, זה לא קשור לכל השבעה ימים של חג הסוכות. ולכן גם כן בתפילה אנחנו אומרים את יום שמיני חג עצרת הזה. לא אומרים את יום חג הסוכות הזה. ועד כדי כך צריך להקפיד בדבר שמי שאמר את יום חג הסוכות הזה, במקום להגיד את יום שמיני חג עצרת הזה, הדין הוא שהוא לא יצא ידי חובה וחוזר. כי החג הזה של שמיני עצרת הוא לא בכלל השלושה רגלים. זה רגל בפני עצמו, אין לו קשר לשלושה רגלים. לכן, מי שטעה ובמקום להגיד את יום שמיני חג עצרת הזה, אמר את יום חג הסוכות הזה, דינו שצריך לחזור. זה לגבי אמירת יעלה ויבוא בעמידה. בלילה של חג שמיני עצרת, זאת אומרת מחר בלילה, המנהג שאנחנו מקיפים את התיבה שבע פעמים מקיפים את התיבה כשספר תורה מונח, ונוהגים לשמוח בשמחת התורה. אף על פי שאנחנו יודעים שבכל שבת וחג אסור למחוא כפיים. ככה כתוב הגמרא אומרת שחכמים חששו שמא האדם יבוא לתקן כלי שיר. אם הוא יוצא מרוב השמחה שלו, יבוא לתקן איזה כלי של נגינה. ביום שמחת תורה, שזה יום שאולם רוקדים ושמחים לכבודה של התורה, מותר למחוא כפיים בצורה רגילה, בלי שום שינוי. בשבת מי שרוצה למחוא כפיים צריך לעשות בשינוי, אבל ביום שמחת תורה, כיוון זה לכבודה של תורה, מותר לעשות את המחיאת כפיים בצורה רגילה. בשעה שעושים את ההקפות, צריך להיזהר להשאיר ספר תורה אחד שיהיה מונח על התיבה, שמי שירצה לעשות הקפות, יוכל לעשות הקפות, ועם עוד ספרי תורה יכולים לרקוד ביחד כל הציבור. כמה שאדם יותר מרבה בשמחת התורה, זה דבר גדול מאוד. כתוב בפוסקים, הרי זה משובח, והדבר הזה נאמר, כל המרבה לשמוח בשמחת התורה, הרי זה משובח. אצל דוד המלך כתוב, ודוד מחרקר בכל עוז. מה זה בכל עוז? בכל הכוח. שהיה מחרקר, היה מוחה כפיים יד ימין על יד שמאל. על פי הקבלה צריך לעשות את זה כך בדווקא, שיד ימין על שמאל. יד ימין זה מסמל חסד, יד שמאל מסמל דין. אז לכן ברגע שאנחנו שמים את היד ימין ומוחים אותה על כף השמאלית, אנחנו מגבירים את מידת הרחמים, מידת החסד עלינו. כתוב שדוד המלך, ושהיה מוחה כפיים, היה אומר, קירי רם, קירי רם. זה מה שיש לנו, השיר שיש לנו היום, זה לא חיבר אותו דוד המלך. לקחנו את זה בהשאלה מדוד המלך, שהיה אומר, קירי רם, קירי רם. היום אנחנו שרים, קירי רם, על יד משה בן אמרם. המשמעות של המילים קירי רם, פירושו של דבר, קירי זה אדוני. רם, ימי רומם, כביכול אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא ואומרים אדוננו הקדוש ברוך הוא שהוא רם ונישא. זה הכוונה קירי רם, שהכוונה שאדוני רם. צריך להיזהר שאת ספר התורה לא לתת אותו לילדים קטנים שירימו, כי חלילה יכול לבוא מדי מכשול, כמו שקרה כמה פעמים. השמחה, כתוב הרמב״ם אומר שהשמחה שאדם שמח בשמחת התורה זה נקרא עבודת השם. מי שרוקד לכבודה של תורה, מקיים בזה מצווה גדולה, אומר הרמב״ם, ומי שמונע מעצמו את השמחה לרקוד לכבודה של תורה, עתיד הקדוש ברוך הוא להיפרע ממנו. למה כתוב בפסוק, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב? לפעמים אדם מרגיש השפלה, אני עכשיו ארקוד לפני ספר תורה, מה קשור אליי ספר תורה? אני ארקוד לפני הספר תורה, מה זה? מי הוא? אבל מי שעושה דבר כזה, אומר הרמב״ם, הוא נקרא חוטא ושוטה. גם חוטא, גם שוטה, ועתיד הקדוש ברוך הוא להיפרע ממנו.
עתיד הקדוש ברוך הוא להיפרע ממנו, וכל הכללות שנאמרו בתורה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, חלילה הוא עלול לקבל. וכל הגדולה והכבוד שיש לאדם, זה משהו שמח לכבודו של הקדוש ברוך הוא. אם דוד המלך לא חס על כבודו, דוד מלך ישראל עשה מה שעשה לכבודה של תורה, לכבוד שמחת התורה. עוד דבר כתוב ברמב״ם, שאדם ביום חג השמיני עצרת, ביום שמחת תורה, אדם צריך לשמוח, לשמוח הוא, ובנה ואשתו, כתוב, ושמחת בחגיך. כל השמחה זה רק בבשר ויין. אדם שאוכל ושותה, זה השמחה הגדולה שיש לאדם. בתנאי אומר הרמב״ם, שאדם גם כן דואג לעניים, לעניים ולמראה נפש. אומר הרמב״ם, מי שנועל אבל את הדלת, ורק הוא אוכל ושותה, ולא דואג לאנשים אחרים שאין להם, על זה כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר שהשמחה הזו זה לא שמחה, זה נקרא קלון. והזוהר הקדוש אומר שכל אדם צריך בחג הסוכות ובחג שמיני עצרת, בעיקר שזה זמנים של שמחה, לדאוג גם כן לתת לעניים, לאנשים שאין להם. הקפות שעושים, בפרט עם מעריכים, אני לא יודע השנה כמה אפשר להאריך, אבל בשנים שמעריכים בהם, אז לפעמים יש אנשים מבוגרים, קשה להם לעמוד הרבה זמן על הרגליים. בשעה שיש ספר תורה שהוא לא מונח על התיבה, או לא מונח בתוך ארון הקודש, אז אסור לשבת. זה לא כבוד לספר. אז אנשים מבוגרים צריכים להשתדל לעמוד לפחות בשעה שרוקדים. בין הקפה להקפה מותר לשבת. האנשים הבריאים שישתדלו לעמוד כל הזמן. הכל זה עושים את זה לכבודה של תורה. ביום שמיני עצרת, זאת אומרת ליום שבת בבוקר, בעזרת השם, מוציאים שלושה ספרי תורה. שלושה ספרי תורה, בספר תורה הראשון, קוראים פרשת וזאת הברכה. ונוהגים לעלות לתורה את כל הציבור. כל הציבור עושים את זה לכבודה של תורה, את הפסוקים של ולאשר אמר, ולאשר אמר, ברוך מבנים אשר, זה נוהגים לתת את זה לכל העולים הנוספים, ואחר כך יש חתן מעונה. זה מה שכתוב, מעונה אלוקי קדם, עד שכתוב, והטל במותמות ידרוך. אני יודע מתי התפללו, השאלה מתי התפללו. אם יש תפילה מוקדם, אני יכול לבוא, אם זה... מה זה? יום שבת? יום שבת, כן. בשבע. אם זה מאוחר, לא... אז... מה זה? כן. אז אומרים, אחר כך יש חתן תורה. חתן תורה, הוא חוזר וקורא את כל פרשת וזאת הברכה, ואחר כך מיד אחריו מתחיל חתן בראשית. חתן בראשית קורא מבראשית ברא אלוקים עד סיום הבריאה, אשר ברא אלוקים לעשות. צריך להיזהר לא להפסיק בין חתן תורה לחתן בראשית. מיד שמסיים החתן תורה, מיד אחריו מתחיל החתן בראשית. שלושה. הראשון זה פרשת וזאת הברכה. השני זה פרשת בראשית, והשלישי זה המפטיר. מה שאנחנו מוציאים בכל יום, פרשת פנחס. מה שכל יום אנחנו מוציאים ספר תורה, אנחנו קוראים ביום החמישי, ביום השישי, ביום השביעי, אז ביום השמיני, עצרת תהיה לכם, זה הספר תורה של המפטיר. ואחר כך אומרים קדיש, אחרי סיום הקריאה של ספר דברים וספר בראשית. מה זה? שלושה קדישים, בסך הכל שלושה קדישים. כן, אבל בין הספר הראשון לשני לא אומרים קדיש. העולה ממתין, ומחכה עד שהעולה של בראשית יסיים את הקריאה שלו, ואז שניהם ביחד יגידו את הקדיש. כן, לא עושים הפסקה של אמירת קדיש. מה? הפטרה זה הפטרה של שמחת תורה. הפטרה של שמחת תורה. נוהגים לעלות לספר תורה בחתן תורה. חתן תורה נוהגים לעלות תלמיד חכם, שיהיה העולה לתורה בחתן תורה, חתן תורה שיהיה תלמיד חכם, שהוא מסיים בעצם את הקריאה בתורה, כדאי שיהיה אדם גדול בתורה, שהוא זה שיקרא, לפחות אם הוא תלמיד חכם, או לפחות בעל תשובה גמור, שבתורת השם חפצו, אז גם כן אפשר להעלות אותו לתורה. מן הראוי שיהיה גברה רבה, שיהיה אדם גדול, שהוא זה שעולה לתורה. זה חתן תורה. אחר כך, כמו שאמרנו, זה חתן בראשית. חתן בראשית עולה מיד אחרי חתן תורה, ואחר כך נותנים לשאר כל הציבור. נותנים לכל הציבור לעלות, ומפטיר צריך להיזהר שזה שעולה מפטיר, לא ייתנו לו עלייה לפני זה.
זאת אומרת, הוא זה שמחכה אחרון, זה שקונה מפטיר, צריך לשבת, לחכות בצד, עד שכל העולים יעלו בספר תורה הראשון, והוא ידע שהוא צריך להמתין, שהוא יקבל בסוף בספר תורה השלישי. אז לכתחילה צריך, צריך לדאוג. כן. מספיק? נכון, כן, כן, כן. אם יהיה עשרה, נכון, נכון. כן, רק עשרה. נוהגים שמביאים הרבה ילדים, ילדים קטנים, נותנים להם גם כן לעלות לספר תורה. אם ילד קטן יודע לעלות ולקרוא כמו שצריך, אז שיתנו לו, אבל אם הוא לא יודע לקרוא, אז יש כאלה שנוהגים שפורסים טלית, פורסים טלית מעל הראש של כל הילדים, והגדול שבהם מברך ברכות התורה בשביל כולם, ואחר כך השליח ציבור מברך את כל הילדים, אומר להם המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ואומר להם יברך השם וישמריך. זה המנהג, אין בזה איסור של, של עשיית אוהל, כן? כיוון שזה לא אוהל של קבע, כאן זה רק אוהל הרעי, אז ודאי שמותר לעשות את הדבר הזה, בפרט שעושים את זה לכבודה של תורה. כל מה שעושים לכבודה של תורה, אז מותר לעשות את זה ביום שבת וביום החג. בעזרת השם נזכה כולנו לחוג את החג הזה בשמחה ובצהלה, ונזכה בעזרת השם בקרוב לגאולה שלמה. אם זה יהיה בנס בשבת, זה חשתה. כן, בלי נדור בעזרת השם. אם זה יהיה בשבת, זה חשתה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חיים הקשה אומר, עשה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. שכך רבה נעים תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויעדיל.